שלום וברכה, היום נלמד הלכה מדיני כשרות המאכלים. כידוע לספרדים אסור לאכול דגים עם חלב. אסור לאכול פיצה שיש בה טונה וגבינה צהובה, דג עם חמאה, אסור. שאלה היא, יש כאלו שרוצים מטעמי בריאות וחיזוק לבלוע כל מיני קפסולות של אומגה 3. מה קורה אם האדם רוצה לאכול את זה עם אשל או לבן או מעדן? האם מותר או אסור? אומגה 3, יש סוג אחד שבא מצמחי, זה ודאי שמותר. אבל אומגה 3, יש שבא מהדגים, זה שמן של הדגים. וזה דג. האם מותר או אסור? דיברנו בעבר הרחוק לגבי ג'לטין. ג'לטין מדגים זה גם מדגים. אבל אמרנו שמותר לאכול אותו עם דגים. יש הרבה מעדני חלב, שוקולד, שזה מהם ג'לטין. למה זה מותר? ג'לטין, התהליך שהוא עובר, הוא עובר תהליך שמאבד את צורתו לגמרי. פנים חדשות באו לכאן. לאחר בירור מעמיק עם מומחים, אומגה 3 לא עובר את תהליך כזה. השמן של הדגים סך הכל עובר זיקוק, כמו כל שמן. הזיקוק זה לא מאבד את צורתו. אף ששמים בו כל מיני אולי סודה אקוסטית, כל מיני חומרים רעילים, ויש איזה שלב מסוים שהוא לא ראוי. אבל זה רק כדי לזכך אותו, להוציא ממנו את כל הריחות הרעים, את הפסולת, ונמצא שזה דגים לכל דבר, זה שמן דגים. כיוון שזה דגים, אסור לאכול אותו עם חלב. לכן, מי שרוצה לקחת אומגה 3, שבא מן החי, מן הדגים, כמובן בכשרות, רוצה לאכול את זה עם שמנת, לבן, מעדן, לספרדים, זה אסור. למה? זה נקרא דגים גמורים. דגים בחלב, קשה לצרעת, ואסור לאכול אותם לספרדים. לאשכנזים, כמו שמותר דגים עם חלב, מותר גם אומגה 3, גם כן עם חלב.
שלום וברכה, היום נלמד הלכה הקשורה לחינוך הילדים בהלכות גם שייך לשבת וגם שייך מדין נושא של התערבויות. ילדים משחקים על גוגויים. מה זה גוגויים? זה גרעינים של המשמש, קוראים לזה אג'ויים, כל מיני שמות. מה הם עושים? משחקים ביניהם, ומי שמנצח לוקח את כל הקופה. יש פה הימורים. אותו דבר גולות. משחקים, מי שקלה בגולה לקח את כל החבילה. קופסה, מי שקלה בחור מקבל 10 גוגויים. וכותב, הרי מה כותב? הלכה פסוקה. שילדים קטנים שמשחקים, אל תמחה בהם. מוטב שיהיו שוגגים ואל יהיו מזידים. אבל לא כתוב מותר, כתוב שאסור. אל תמחה בהם. אז מה, אם פה נאסור? הלכה למעשה, אין בזה שום בעיה. גם בשבת וגם ביום חול. בשבת, אם הוא משחק על ריצוף או על שולחן, אין בעיה של אדמה שישווה גומות. מצד הגורל, אין לנו בעיה, ואני אסביר למה. הגוגויים זה לא דבר ששווה בעצם, גם הגולות. זה כלום, זה השפע. רק מה? הילדים, כדי שיהיה להם אתגר על מה לשחק, אז הם עושים, נגיד, על גוגויים. נגמר העונה, כל הזבל הולך. זה לא דבר ששווה באמת. תגיד לי, לפעמים הילד מוכר את זה? מה זה משנה? גם מונופול, משחק, זה דבר שהוא אמצעי לאתגר אותך במשחק. ומונופול עולה כסף, אבל זה לא דבר ערך עצמי, זה חתיכת נייר. כתוב שם תחנת דלק, בניין, זה משחק, סתם. מונופול מותר לשחק בשבת. לילדים, פחות מגיל בר מצווה. ולכן גוגויים זה לא הימורים. כל מה שדיבר הרמה זה רק הדבר שהוא שווה בעצם בערך. פה זה לא שווה, גולות גם, מה זה גולות? חתיכת זכוכיות, קונים חבילה ב3 שקל. לא ערך עצמי, זה משהו שאמצעי לאתגר אותך. לכן אין איסור בכלל לתת ילדים לשחק. משחקי הימורים, זה נקרא הימורים. לא הימורים במובן השלילי שלנו, משחקים שמשחקים. על גוגויים, גולות, דברים כאלו, אין בזה חשש. תודה רבה וכל טוב. וברכה, היום נלמד הלכה מדיני חתן וכלה. רבותינו אמרו, אחד האנשים שצריכים שמירה, חתן צריך שמירה. מה הכוונה? חתן, לא ניכנס באיזה זמן, אבל בזמן שהוא חתן, אסור לו לצאת לבד, אסור לו לשהות לבד. מבואר בפוסקים, גם בבית לבד לישון שם לא. וכותב בעל ערוך השולחן, ומרן הרב עובדיה פוסק אותו, גם ביום חתן צריך שמירה לא להיות לבד. ופה השאלה נשאלת, מה קורה חתן שהכלה הייתה במהלך 7 ימי המשתה, נאלצה לצאת לאיזה מקום, הוא נשאר בבית לבד, שעות הבוקר. הוא צריך לדאוג שיהיה מישהו איתו. הרי גם בתוך בית הוא צריך שמירה. שמירה, כי החתן הוא מקים בית, יש עליו הרבה מסתינים, אז צריך לשמור שיהיה איתו מישהו. האם יש לו בעל להיות לבד? מה עושים? הלכה למעשה, רבותיי, זה מצינו בדברי הגאון הגדול רבי שמואל הלוי ווזנר עליו השלום, שהוא אומר שאם יש שכנים בבניין שהם בבית, אז זה לא נקרא שהוא לבד, אף שבבית שהוא נמצא הוא לבד. לפי זה מצאנו פתרון ואור לבעיה הזו. אדם חתן נמצא בבניין, יש עוד שכנים, דרך כלל בבניין תמיד יש פה ושם אנשים, יש אנשים, הוא לא נקרא לבד, לא צריך שמירה, זאת אומרת, יכול להישאר בבית לבד. אבל אם נגיד גר באיזה וילה, לבד, יש להם קרקע לבד, נפרדים לגמרי, שכנים במרחק, מקרה כזה, צריך לדאוג שיהיה מישהו איתו. מדוע? כי חתן צריך שמירה. אסור לו להיות לבד. אבל בסתם בניין מגורים, כמה שיש שכנים, אז זה כבר אין מקום למזיקים, כי זה מתייחסים לזה, אף שכל בית הוא יחידה בנפרד, אבל במבנה של הבניין, כולם במקום אחד, יציקה אחת, זה נחשב שהוא לא לבד. תודה רבה וכל טוב.